אתר פיקסאביי מאפשר לכם להוריד תמונות בחינם מהאינטרנט. נכנסתי לאתר פיקסאביי, אני כותב קודם כל את מילת החיפוש, לדוגמה mountain או mountains. אחרי שהוא מצא לי את התוצאות, אני מתחיל לסנן אותם באמצעות הסרגל העליון. אז אני רוצה לנסות למצוא משהו בדומה לדוגמה שראיתם בחוברת הדרכה של השיעור הזה. אני לוחץ על All Images ואני אבחר ב-Vector Graphics. נשארתי עם 264 תמונות אפשריות, תכף הם יוצגו על המסך. עכשיו אני בוחר ב-Orientation, אני רוצה שזה יהיה רוחבי, Horizontal. נשארתי עם 202 תמונות. אני יכול לבחור כאן צבע מסוים שאני רוצה. זה הטרנספרנט שדיברתי עליו מקודם, אני מסמן פה ויליה טרנספרנט, שקיפות ואוקיי. ועכשיו אני יכול לדפדף ולראות מה הוא מציע לי מבין התמונות. ולמשל מצאתי תמונה מסוימת, אני לוחץ עליה לחיצה אחת. התמונה מופיעה בהגדלה. ואני לוחץ על Free Download. בוחר ב-Download. אם לא עשיתי תהליך הרשמה לאתר אז אני צריך להקליד את הקוד שכתוב פה. אם אני עושה תהליך הרשמה לא צריך להקליד את הקודים האלה. אני אקליד כרגע וקליק על דאונלואוד והקובץ הזה יורד. מה שאני רוצה בעצם זה לעצב אתר בדומה לאתר שמופיע כאן בדוגמה הזאת. שימו לב שכל הכותרת העליונה של האתר היא מה שמופיע כאן ברקע הזה. הרקע כאן הוא רקע קבוע, הוא צבע אחד אחיד. אחר כך יש לנו אזור נוסף שהוא האזור שבו יש את ההרים לצורך העניין. כלומר בעצם מה שאני רוצה לעשות זה לקחת את החלק העליון ולהחליט שבאתר שלי יהיה רק צבע ברקע של הכותרת העליונה, אותו צבע שמתחבר ברקע אל התמונה, והתמונה הזאת תשב כרקע של כל הדף. כאשר הקובץ ירד אני מכניס אותו לפוטושופ. אני ממליץ לכם להשתמש בפוטושופ עבור השיעור הזה. וכעת בפוטושופ אני אתחיל לחתוך את התמונה הזאת לחלקים השונים. אז קודם כל אני רוצה לדעת מה צבע הרקע שנמצא כאן באזור של השמיים. אני יכול ללחוץ על סמל דוגם הצבע, קליק על צבע השמיים, ואני כותב לעצמי על דף את הקוד שמופיע כאן כרגע, AAFFEE, זה קוד ההקסה של השמיים. אני לא צריך שטח גדול כל כך לשמיים, אז אני מסמן את כל מה שיש לי בערך מהאזור הזה באמצעות כלי הבחירה. אני לוחץ על תפריט תמונה וחתוך ונשארתי רק עם החלק שאני צריך. כאשר הגעתי פחות או יותר למצב הזה אני יכול עכשיו לסמן את כל מה שאני צריך ולחתוך תמונה, חתוך, ופחות או יותר יש לי את התמונה שאני רוצה. כעת כשהתמונה שלי מוכנה אני צריך לקבוע את הגודל שלה. הגודל של האתר שלי בחרתי ב-1000 פיקסלים, לכן אני לוחץ על תפריט תמונה ואני בוחר בגודל התמונה ואני מוודא שהרוחב יהיה 1000 ולוחץ על אישור. זאת תהיה תמונת הרקע שלי. אני אשמור את התמונה הזאת, קובץ, אשמור תמונה תחת שם, אני אעבור לתיקיית ספריות, מסמכים, אני יוצר תיקייה חדשה, אני קורא לה בשם My Site לצורך העניין, ובתוך התיקייה הזאת אני אשמור את התמונה הזאת ואני אקרא לה Main Page. אני אשמר אותה גם כקובץ PSD כדי שאני אוכל לבצע שינויים אם אני ארצה, ואני עושה את אותה פעולה, קובץ, שמור תמונה, שמור תחת שם, ואני קורא לה גם ב-JPEG כדי שאני אוכל להעלות את התמונה הזאת אל האינטרנט, כי אי אפשר להעלות קובץ PSD לאינטרנט אלא רק JPEG, GIF וכו'. אני חוזר חזרה אל האתר שלי ועכשיו אני קודם כל אעלה את התמונה, תמונת הרקע, גלגל שיניים, נהל אתר, עיצובים, צבעים וגופנים. אני נמצא באזור תוכן, בוחר בתמונה, מחפש בתיקיית מסמכים את תיקיית My Site,
נכון? מסמן את תמונת המיין פייג' ולוחץ על אופן. את התמונה הזאת אני רוצה להשאיר קבועה וסטטית ושלא תשוכפן, שימו לב, משוכפלת פה. אני לוחץ על אפשרויות ובחזור אני בוחר ללא שכפול, לא אופקי ולא אנכי, המיקום שלה במרכז, ואני לוחץ כרגע על שמור. זה לגבי תמונת התוכן. עכשיו לגבי כותרת האתר, אני לוחץ על כותרת האתר, לוחץ על צבע המילוי ומקליד פה את הקוד שהוא הקוד צבע של השמיים. להזכירכם, הוא היה AAFFDE Enter, וזה צבע הרקע. כאשר סיימתי, שמור. אני אעבור עכשיו לכללי ואני אסיר את שם האתר, My Site, ואת תיבת חיפוש, אני לא צריך אותם. אני מבטל פה את ה-V ליד הצג את שם האתר בראש הדפים. באזור שנקרא הגדר חיפוש, אני מבטל את אפשר חיפוש, אישור, שמור, ואני חוזר ל-My Site. עכשיו אני צריך לקבוע את ההגדרות השונות של האתר. לדוגמה, החלטנו שהאתר שלנו יהיה ברוחב 1000 פיקסלים, גלגל שיניים, ארוך את פריסת האתר, ואני מתאים אותו אישית לצרכים שלי, ואני כותב 1000, לא צריך לכתוב פיקסלים, ו-Enter. רוחב האתר השתנה, שימו לב, כרגע הוא מותאם. אני יכול להפעיל גם את הכותרת התחתונה, מותאמת אישית, כי אני רוצה שתהיה לי כותרת תחתונה, וגם את הניווט האופקי אני רוצה להפעיל, ואני לוחץ על סגור. שימו לב שהניווט האופקי מחפש צבע, והצבע לא מוגדר בכותרת העליונה. הצבע של הניווט האופקי הוא צבע האתר, אז אני צריך עכשיו לקבוע את אותו קוד צבע של הכותרת העליונה גם בצבע האתר. אני חוזר לגלגל השיניים, לוחץ על נהל אתר, עובר לעיצובים, צבעים וגופנים, ועכשיו באזור התוכן, חוץ מתמונה שיש לי בחלק התחתון, אני בוחר גם צבע, והצבע כאמור יהיה AAFFEE, Enter, ועכשיו הוא קיבל את אותו צבע. שים לב שיכול להיות שהצבע לא מדויק, אני יכול עכשיו לנסות אולי לשחזר את הצבע, אני אחזור לפוטושופ ואני שוב אלחץ באזור כמה שיותר קרוב לקצה השמיים. אני רואה שהצבע הוא קצת שונה ממה שכתבתי מקודם, כי חתכתי את התמונה, הוא בעצם B1F9E3. אז אני אתקן את הצבעים שלי עכשיו באתר, ואני בעצם אכתוב במקום הקוד הזה, אני אכתוב B1F9E3. אני אחץ על Enter, כתבתי את הקוד והקוד הזה הרבה יותר מתאים. אני אתקן גם באזור של כותרת האתר את הקוד של הצבע לאותו קוד, ואני אכתוב כאן B1, והקוד השתנה, ואני לוחץ על שמור, ואני חוזר בחזרה אל האתר. אז עכשיו סיימנו לטפל באזור של הכותרת העליונה ושל האתר. עכשיו מה שנשאר לי לעשות הוא להתחיל להכניס לכאן תכנים אל האתר. אם אני רוצה אני יכול להחזיר את הכותרת העליונה, אם אני רוצה אני יכול לשנות את שאר העיצובים, את זה כבר למדנו בשנה שעברה בקורס עיצוב גרפי למתחילים. אז בצורה כזאת בנינו אתר שהוא מזכיר קצת את האתר שמופיע כאן, כמובן תכנים אחרים, תמונה אחרת, אבל בסך הכל הרעיון הוא אותו רעיון. בואו נוסיף כמה כותרות עליונות. ולדוגמה כרגע באתר הזה יש לנו בתפריט העליון את התחומים השונים, האזורים השונים, יש לנו כאן את כותרת האתר, יש לנו כאן סרגל צד, ושימו לב שהגבעות ילכו ויגדלו כאשר יהיה יותר תוכן. לדוגמה, אני אלחץ על, על היתרון כדי לערוך את דף הבית, ונכתוב פה תוכן מסוים, לדוגמה, אבל אם אנחנו רוצים שזה יהיה קרי יותר, אנחנו יכולים להוסיף צבע לבן, למשל באזור של הטקסטים. אני לוחץ על גלגל השיניים ונהל אתר, עובר לעיצובים, צבעים וגופנים, בגאדג'טים באזור התוכן אני בוחר שהרקע של הגאדג'ט
יהיה בצבע לבן, או אני יכול טיפה קצת פחות מלבן מוחלט, ואני לוחץ על שמור. אני חוזר בחזרה אל האתר, ואת התכנים אני לא אקליד ישירות בתוך הדף, אני אקליד אותם בתוך גאדג'ט מסוג טקסט. אני לוחץ על סמל העיפרון, מסמן את הטקסט שמופיע, אני אגזור אותו, ואני אוסיף במקום הזה, במקום טקסט, תיבת טקסט, ובתוכה אני אקליד את הטקסטים שלי. אני יכול להוסיף לכותרת אם אני רוצה, או להשאיר את זה ריק. רוחב נשאיר על 100%, אני לוחץ על שמור, אני יכול למרכז אותה על הדף, וקליק על שמור נוסף בצד שמאל, ועכשיו הטקסט מופיע על רקע לבן כשהתמונה נמצאת מאחור. בסרטון ראיתם דוגמה לעיצוב אחד מאוד מסוים. אפשר לעצב את האתר בכל מיני דרכים אחרות, לדוגמה בחרתי לעצב גם את האתר הזה, כאשר שימו לב שיש לי כאן תמונה שהיא על רקע טרנספרנט, והגדלתי אותה באמצעות פוטושופ והוספתי גם את שם בית הספר כחלק מהתמונה. באזור התוכן יצרתי תמונת רקע שהיא רק פס אחד ירוק, אני אראה לכם אותו בפוטושופ, כאשר הרקע שלו הוא גם שקוף או יכול להיות לבן. פס הדשא מופיע למעלה בשורה העליונה, כל הגודל הזה, הרוחב שלו הוא אמנם 1000, אבל הגובה הוא קטן מאוד, הוא בסך הכל 23 פיקסלים, ואת התמונה הזאת, כפי שאמרתי, העליתי למעלה כתמונת הרקע של אזור התוכן. כאשר העליתי, הוא שאל אותי האם לשכפל את התמונה, כלומר פה בעצם היו צריכים להיות עוד ועוד ועוד פסים ירוקים, אבל בגלל שבחרתי בלא לחזור על הפעולה, אז הוא העלה את התמונה הזאת רק פעם אחת למעלה. בחלק התחתון, בתמונת הכותרת, העליתי את התמונה של הדשא, וגם מעליו כתבתי את הטקסט. כך שמה שמופיע מהטקסט ועד לדשא, זאת תמונה שנמצאת בכותרת תחתונה. מה שנמצא פה בפס הירוק, זאת תמונה שנמצאת ברקע של אזור התוכן. ומה שמופיע כאן למעלה זו תמונה שהעליתי לאזור של כותרת האתר. בואו נראה אותם. גלגל שיניים, נהל אתר. ראשית ביטלתי את הסימן וי ליד הצגת שם האתר בראש הדף. עברתי לעיצובים, צבעים וגופנים. באזור התוכן, כאמור, לחצתי על אוסף תמונה. בחרתי את התמונה שנקראת ורטיקל, שראינו אותה מקודם בפוטושופ. העליתי אותה. ולאחר שהעליתי באפשרויות, בחרתי חזור ללא, מיקום מרכזי ומיקום אנכי עליון, כדי שיהיה כמה שיותר קרוב לחלק העליון. את הכותרת העליונה ואת הכותרת התחתונה הכנסתי באמצעות גלגל השיניים, ופריסה, ארוך את פריסת האתר. לחצתי באזורות הכותרת העליונה, הוספתי קובץ, העליתי את הקובץ למעלה, ובחרתי שהגובה יהיה לפי הלוגו שיותם אישית, הרוחב כאמור הוא רוחב האתר 1000. בכותרת התחתונה לחצתי בתוך האזור של הכותרת התחתונה, קודם כל הקלדתי את הטקסט, אפשר גם קצת להגדיל אותו כדי שיהיה קצת יותר קרי כמובן, לדוגמה לגודל 16, והוספתי את התמונה כתמונה רגילה ואישור, ולחצתי על סגור. כפי שאמרתי, בסרטון זה למדתם כיצד לעצב אתר בסגנון מסוים, וראיתם פה דוגמה לסגנון אחר. אתם מוזמנים להתפרע וליצור ולעצב אתרים אחרים בסגנון שרצוי לכם. נסו לשבור את התבנית של גוגל באמצעות כל מיני טריקים כאלה, כמו לדוגמה הפס הירוק שנמצא כאן והצמחים שפה פולשים לתוך האזור הלבן, או כפי שראינו בתוך האתר הזה, שיש לנו כאן תמונת רקע שנשזרת למעלה אל אזור הכותרת העליונה וגם חלק מהרקע של סרגל הצד.